אנחנו ממשיכים. ברך השם חילו ופועל ידיו תרצה, לגבי שבט לוי. כמרך השם חילו ברך את כישוריו הרוחניים והמוסריים, את הכוח והכישרון הרוחני והמוסרי הנדרש לצורך מילוי תפקידו כמורה התורה וכנוצרה בקרב העם. ופועל ידיו תרצה, למעשה ידיו במקדש, תן את הרצון שהוא שואף אליו בעבודתו. ונרצה לא לכפר עליו. מחץ מותניים כמיו. מי שערוך לצאת לפעולה עצמאית, ניכר בחגור אשר במותניו. רק אמצעים רוחניים עומדים לרשותו של השבט שהופקד על טיפוח הרוח והמקדש. אולם מן הנמנע שמורה התורה ומייצגיה לא יתקלו במתנגדים פעילים הקמים עליהם בגלוי. מחץ מותניים כמיו. אי אפשר שהאידיאל המוסרי המטופח במקדש לא ימצא שונאים, אפילו עברתם שמורה בסתר לבב. ומסנאיו, מכאן התפילה שהשם ישבור את כוח הקמים נגד התורה, מוריה מייצגיה. כך שמסנאיו, שונאי האידיאל המוסרי של התורה, לא יעזו להיות קמים. מורי התורה ועובדי המקדש מצווים רק למלא את תפקידם באמונה, ולא לסטות מן הדרך. עליהם ללמד תורה ולעבוד עבודה ולהשליך על השם את יהבם. ואז בעצם הקדוש ברוך הוא צריך לפרק את ההתנגדות הזאת ולא הם. בפסחים למדו הלכה מן האמור כאן, ברך השם חילו, שאם אדם היה עומד ומקריב ונודע שהוא בן גרושה או בן חלוצה, כל הקורבנות כולם שהקריב על גבי המזבח, רבי יהושע היה מכשיר אותה. מה היא תעמי, רבי יהושע? ברך השם חילו. אפילו חולים שבו, כלומר חללים שבו, תרצה. אפשר שדרשה זו תופסת את חילו במשמעות הרגילה של המילה חיל, צבא, להקה, חבר אנשים. ברך השם את חבר הכהנים לקבל ברצון ומתוך הסכמה את פועל ידיו. לפי זה כל שבט הכהנים נתפס כחבורה אחידה, וכל כהן יחיד העובד עבודה נחשב כשליח החבורה. ולפיכך מי שרואה את עצמו בתום לב כאחד מבני החבורה, ובהתאם לכך אינו רק זכאי, אלא הוא חייב לעבוד עבודה, הרי הוא מוגן על ידי האופי הכללי של החבורה. לפיכך המעשים שנעשו על ידו עומדים בקשרותם. אפילו נתגלה בו אחר כך פסול ייחוס, המוציא אותו מכלל החבורה. טוב, אנחנו עוברים לבנימין. יהודה לובש עוז, לוי שוקד על הוראת התורה. אליהם מצטרף בנימין שבגבולו עומד המקדש, או מוטב החלק המקודש ביותר של המקדש. כבר ביארנו שם את החשיבות העובדה שהמזבח, ההיכל והדביר לא היו בגבול שבט המלוכה, אלא דווקא בגבול הצעיר והדל שבשבטים. בספרי הזכירו כאן גם את מה שהראה בימי קדם. באבי השבט הזה, בנימין היה היחיד מבין בני יעקב, שנולד בארץ הקודש, שלא דבק בו פגם מעשי האחים שנהגו ביוסף בחוסר אחווה. בנוסף על כך, הוא תמך וטיפל באביו בזקנתו. נמצא שזכרו היה נקי מכל רבב. הוא התאים למידות הטובות של מקום המקדש, היה מוקדש לטיפוחם. וואו. יפה. וליוסף אמר, מבורך את השם ארצו. עבודת התורה והמקדש, מקומות המקדש, אלה היו הסגולות של שבטי יהודה, לוי ובנימין. שבט יוסף הצטיין דווקא בשפע רב של ברכת אדמה. הוא מרחיב כאן את המילה מגד. גרש ירחים, לשון גירושין. הפרדת פרי הבטן מן הבהמה של האם. אוקיי, טוב, זה... אין החוזה הסוכרת את... ארצו של יוסף, והנה היא שוכנת במעגל של ברכה. שמי מרום ומעמקי ארץ מעניקים את היסוד הראשון לכל התפתחות הפרי. רטיבות. במסגרת המעגל הזה מוקף ברכת היורד, מוקף ברכה, יורד המבט ממרום לשפלה. שמש, ירח, ערים, גבעות, מרחבי ארץ, כולם מעניקים את הברכה שיש בידם לתת. הערים את פסגת היערות, הגבעות את הפירות המבשילים, משורי הארץ את תבואות השדה. אולם כל שפע החומרי הזה עדיין איננו מביא את הברכה. כל זה יהיה לברכה רק אם התושבים יהיו ראויים לרצונו
של מי ששכן בסנה מול פני משה. השראת שכינתו איננה זקוקה לכל השפע הזה, אלא הוא מתגלה אפילו בסנה, אם נמצא שם האדם הראוי לכך. זה אגב דבר ביטוי יחיד בתורה, רצון שוכני סנה. בוקר טוב.